שלום, אני אורית וייג, הורות בנחת. בעבודה שלי כמדריכת הורים, אני מעודדת את ההורים שאני פוגשת להכניס לשגרה המשפחתית פגישות משפחתיות. הפגישה המשפחתית זאת הזדמנות לדו-שיח בין כל בני הבית. זהו כלי חשוב שמקדם הידברות והבנה בין הילדים וההורים. כאשר מקיימים פגישות משפחתיות באופן שגרתי, הקשרים המשפחתיים מתחזקים, וכך גם המחויבות אחד לשני בין המשפחה. הורים שמשתמשים בפגישות משפחתיות בצורה נכונה, מחזקים את הסמכות שלהם מצד אחד, ומצד שני מעצימים את הילדים שלהם. בעיניי, הבונוס העיקרי של הפגישות המשפחתיות הוא שיתוף הפעולה שנוצר עם הילדים. כך שהמריבות פוחתות. הילדים לומדים להביע את עצמם בצורה מכבדת וגם להקשיב לצד השני. זאת מיומנות שתלווה אותם לאורך כל החיים. למי שעדיין לא מכיר אותי, אני אורית וייג, הורות בנחת. וכמדריכת הורים, אני מאמינה שהורות היא תפקיד מאתגר מאוד וגם מספק מאוד. אני פועלת כדי לחזק את הקשר בין הורים וילדים, מתוך אמונה שהקשר יכול להיות קשר מעשיר ומקדם, גם עבור הילד וגם עבור ההורה. אני נותנת להורים כלים להורות שהיא מספקת ומענה, גם כאשר לא קל. מכיוון שאני מאוד מאמינה בפגישות משפחתיות, וחושבת שזה כלי חשוב עבור כל הורה שמחפש את הדרך להורות בנחת, יצרתי מדריך שמסביר איך עושים את זה. קראתי לו למה ואיך כדאי לקיים פגישות משפחתיות. המדריך מיועד להורים שרוצים להשקיע את הזמן כדי לחזק תקשורת משפחתית חיובית ומקדמת. אם תקראו את המדריך, תגלו מה זאת פגישה משפחתית ואיך היא יכולה לקדם את המשפחה. איך מגייסים את הילדים להשתתף בפגישה משפחתית. איך בונים פגישה משפחתית כדי שהיא תהיה יעילה ונעימה. אז מה שנשאר לעשות זה להוריד את המדריך ולהתחיל. אני מאחלת לכם הורות בנחת.